אז בתקופה האחרונה אני מרגישה ממש מוצפת, איזשהו overwhelm כזה, והרגשתי שאין לי שקט, אז מה שאני עשיתי עכשיו זה פשוט פתחתי מצלמה. עוד מעט אני יוצאת לעבודה, אני אתחיל לקרוא, הכנתי לי קפה, ואני ככה מרגיעה את עצמי לפני תחילת יום, וזה משהו ששמתי לב שהוא ממש חשוב, כי אם אני פשוט מתחילה את היום בסערת רגשות הזאת שאני כרגע מרגישה, אז ככה כל היום שלי ייראה, אבל אני מנסה שנייה לעצור, לתת להם מקום לרגשות שלי, למחשבות שלי, ולנשום לתוך זה, להבין שזה בסדר, שהחיים הם רכבת הרים, ולעשות דברים שאני אוהבת, דברים שמקדמים אותי, קצת להתרכז בעצמי. מניסיון שלי משנה את כל התמונה ואת כל היום. אז זהו, ככה אני הולכת להתחיל את היום שלי. אולי איך אתם מתחילים את היום שלכם בימים שהם ככה יותר סוערים, אפשר להגיד.